בבירור מוחלט שעכשיו זה הגאולה, זה לא איזה חזון מעורפל, שאיפה, כמו שהיו במהלך הדורות הרבה נביאי שקר, אלא עובדות ברורות שרואות עינינו. עובדות כמובן הקשורות לארץ ישראל. כי אמרנו כבר קודם שכדי להבחין אם דבר הוא אמת או סתם הזיות משיחיות, צריך לבדוק שני דברים. א', שזה לא נגד התורה, ברור. ב', עובדות בשטח. עובדות של מה? עובדות של שיבת ציון ובניין הארץ וכו'. לכן יש פה פסקה ארוכה מאוד שאפשר לקרוא לה לא לחינם. כלומר, זה לא מקרה. זה שייך לסדר הנהגה אלוקית. לא לחינם מכנס הקדוש ברוך הוא, מלך העולם, את נתחי ישראל אל ארצם, מביא בני בחוני זר הקודש לבנות אותה ולהיבנות בה בטהרתה ובקדושתה. מה שאתה רואה במו עיניך, קיבוץ גלויות שעסוקים בבניין הארץ, אף על פי שקיבוץ גלויות בלי בניין הארץ זה גם דבר גדול, מצוות עלייה לארץ, אבל לא בזה מדובר. מדובר שבונים את הארץ ולא יושבים פה בטלנים. אז מה שעכשיו, הגלויות מתקבצות, זה בשנת תש"ה, היו בארץ לא יודע כמה, כמה מאות אלפי יהודים, והם עוסקים בבניין הארץ. זה לא במקרה, זה ריבונו של עולם עושה את זה, לבנות אותה ולהתבנות בה. כי עם ישראל בגלות הוא העם הרוס. מהר"ל, נצח ישראל, הקדמה, יש מצב גאולה ומצב גלות. מצב גאולה, אנחנו בארצנו, אנחנו יחד, אנחנו עצמאים. גלות, אנחנו בחוץ לארץ, אנחנו מפוזרים, אנחנו לא עצמאים. כמובן, בזמנו עוד לא היינו עצמאים, תש"ה נכתב. אנחנו בארצנו, לא כולנו, אבל חלק מכובד. אנחנו יחד, לא כולנו, אבל זה מתחיל להיות. אם כן, זה לא לחינם, זה לא מקרה הדבר הזה. לא לחינם הוא מחיה על ידם את שממותיה ומקומם איתה את חרבותיה, כדברו מאז מקדם על ידי נביאיו הנאמנים.
איפה הנביאים אומרים את זה? איפה לא? עשרות פסוקים. יסוסו מדבר וציאה, ותגיע לערבה, ותפרח כחבת צלת, כי נפקעו במדבר מים, ונחלים בערבה. איך כתוב על הקיר של הכותל, קשת רובינסון, וראו וראיתם וסס לבבכם ועצמותיהם כדי שתפרחנה. פסוק של ישעיהו, חרות על הכותל. אז מה שהיה שממה 2000 שנה, אף על פי שהיו פה גויים מוכשרים, משל גרמנים. גרמנים אנשים חרוצים, יש אפילו מושבה גרמנית, לא יודע איפה, בירושלים, אבל הארץ נשארה שממה. לא לחינם הוא שולח דברו בישראל בחפץ חיים לתארת הדיבור, הצב פאולו בפנים בחוץ לתחיית לשון קודשו עם החזרה, עם החזרה אל הארץ. מה שכתוב בספר חפץ חיים זה נכון כל הדורות. למה לקח 2000 שנה שיחתב ספר כל כך חשוב? חפץ חיים, שמרת הלשון. הרי בגלל לשון הרע נחרב בית שני. הרי כתוב ששקולה לשון הרע כנגד שפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות. הרי כתוב שמי שדבר לשון הרע דינו ככופר. אז זה לא דבר צדדי, אלא הקדוש ברוך הוא עכשיו החליט שהגיע הזמן. כמובן החפץ חיים כתב עוד הרבה ספרים, אבל עובדה שהוא נקרא חפץ חיים על שם הספר הזה. ומה זה קשור? לתחיית לשון קודשו עם החזרה לארץ. זאת אומרת, זה שני דברים, שם אחד. מתחילים לדבר עברית. בגלות לא דיברו עברית, לא ידעו עברית. הרמב"ם כתב מורה נבוכים בערבית, פירוש על המשנה בערבית. רבי סעדיה גאון תרגם את התנ"ך לערבית, והוא הדין אצל אשכנזים ביידיש. היישוב הישן והיישוב החדש, אלה דיברו יידיש, אלה דיברו ערבית, ולא הבינו אחד את השני. כשהיינו נפגשים יחד, לא היישוב הישן, היישוב החדש, היישוב הישן, אשכנזים וספרדים, דיברו בעברית מגומגמת. איך שהוא, ודאי הסתדרו. סבא שלי סיפר לי, במהלך נסיעותיו מעיר לעיר כדי לעורר בשיבת ציון, אמרו לו, הרב הזמין אותו לשבת. אמרו, הרב הזה בשבת הוא מדבר רק עברית. טוב, הרב, נו יושב, נו שויטה, נו אוכל. זה העברית שהרב ידע, אבל מסר את הנפש לדבר שבת רק בעברית. והנה, מדברים עברית, שפה זורמת. היו ניסיונות, היה אברהם מפו, לומדים בספרות, כתב סיפורים, אהבת ציון וזה, בשפה מקראית. ויאמר האלם
אלא על מה. אתם יודעים בזה ככה אי אפשר לדבר. חבר שלום עליכם כתב בעברית של חז"ל. עכשיו מדברים בעברית נורמלית, שפה זורמת, אבל זה רק חסי מלאכה או עשירית מלאכה. נכון, מדברים עברית, אבל צריך שמירת הלשון. גם בערבית ויידיש צריך שמירת הלשון. יידיש בשביל מי שלא יודע מה זה, זה גרמנית. זה אגה. יש הרבה אגות. אז יש, זה אגה גרמנית עם כמה מילים בעברית. גם היידיש משתנה. יידיש פולנית, יידיש רוסית, יידיש הונגרית. יידיש פולניה, גליציה, לא גליציה, גליציה מערבית, גליציה מזרחית. מכניסים כמה מילים. אדם אומר לך שני משפטים ביידיש, מיד אתה יודע מאיזה מדינה הוא בא, מאיזה עיר, מאיזה רחוב, מאיזה מספר, מאיזה... אבל אין לזה קדושה. זה גרמנית, לא? אגה. גם בגרמנית שיש אגות שונות, דרום גרמניה, צפון גרמניה. גם באנגלית יש אגות. אנגלית של אנגלים זה לא אנגלית של, של אמריקאים. גם צפון ארצות הברית, דרום ארצות הברית, זה לא אותה אנגלית. You understand? You understand? פעם אמרתי לרב מרדכי ציון, פתגם באנגלית. Don't touch my tomatoes. אמר, מה זה tomatoes? אמרתי לו, עגבנייה. tomatoes. באנגלית, של אנגליה, tomatoes. באנגלית, של אמריקאים, tomatoes. הוא לא ידע מה זה tomatoes. tomatoes. כי A, צריך לומר A, צודק. אבל זו מילה לטינית, tomatoes. טוב. הקיצור. זה אגה. לא לחינם הוא מהדה מלאכים, מזיז מלאכים, הוא מהקים מלאכים כדי להכין את דרך בניין הבניין והתחייה ליישוב הירושה את המסילה לשער השער עמו אשר הוא מגדיל לעשות עמו ומשיבו ציונה, מקים מלאכים, מוריד מלאכים, כדי להכין את הדרך. פה, שלטון טורקי, אין מה לעשות איתם. מאז עד היום. הנה, באו מלחמת העולם הראשונה, טק, נפלה טורקיה. ארץ ישראל לא שייכת לאף אחד. אלנבי, גנרל אלנבי, אנגלי, כבש, נכנס לירושלים. והאנגלים אמרו, כן, כן, בית לאומי ליהודים. אחר כך שיקרו ורימו, אבל פחות אמרו. הרצל דיבר עם הטורקים. להקים פה משהו ליהודים תחת שלטון טורקי. צ'רטה, כוונה הסכם מדיני וכו'. מדבר, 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 מדבר אל הקירות. יושבים מדברים עוד פעם, עוד פעם. היה לו רעיון לדבר אל הטורקים דרך בן ברית שלהם, הגרמנים. הגרמנים יקימו פה מדינה יהודית. זה נכשל. מזל. תארו לעצמכם שארץ ישראל הייתה תחת שלטון גרמני. אוי ובוי, רק לחשוב על זה מתעלפים. אבל הוא הפיל את הטורקים. מלחמת העולם הראשונה, הגבולות, אותו דבר לפני כן, אחר כך. לא עשה מזה כלום. חוץ מדבר אחד.
טורקיה נפלה, וארץ ישראל השתחררה. זה לא לחינם, הדבר הזה. לא לחינם, הוא מצדר עצות גויים, ומחשבות עמים, מהלכיהם ומושליהם, ומכונן קשרי ויחסיהם לישראל ולארצו, כדי לבסס את מעמד ארץ האבות ולברר את חזרת קביעות דור הבנים בתוכה עם קריאת שמה עליה. כלומר, כתוצאה מלחמת העולם הראשונה, אמרנו, ארץ ישראל נשארה בלי בעלים. אז חילקו את המזרח התיכון, לא רק ארץ ישראל. אתם האנגלים תקבלו את ארץ ישראל. אתם הצרפתים, אתם תקבלו, לא יודע מה, לבנון, סוריה וכן הלאה. זה לא מעניין אותנו. אבל הנה, פה היו הבריטים, בלפור, הצהרת בלפור, להקים פה בית לאומי. זה מטורף, המהלך הזה. זה בלתי צפוי, זה שיגעון. הרצל, הוא דיבר על הקמת מדינה יהודית, חשבו שהוא משוגע. זה הגיע בצורה לא צפויה בכלל. הוא נפגש עם הברון הירש, שהקים מושבות ליהודים בדרום אמריקה. שיהיה מקום ליהודים. אמר במקום בדרום אמריקה, מדינה בארץ ישראל. אמר דוקטור הרצל, השיחה הסתיימה. אין לו זמן עם המשוגעים, מטורפים. כותב היומן. גם אני הייתי חושב שאני מטורף. אבל זה נראה תוכנית הגיונית. אפגש עם הברון רוטשילד בווינה. הוא הרבה יותר עשיר. אבל הפעם אני לא עושה טעות. אני הולך אליו יחד עם הרב של וינה. גם הרב של וינה לא עושה טעות. אני הולך אליו עם חבר שלי, עיתונאי מכובד, גם רופא. גם איתו אני לא עושה טעות. תן לו חוברת. מדינת היהודים. אחרי שבוע אומר לו חברו, תראה, החוברת הזאת היא פרי של זעזוע מוח. אתה חייב מנוחה וטיפול פסיכולוגי. כותב ביומן. אבל בעל המכולת גם נתן את החוברת, בעל מכולת יהודי. חזיר את החוברת, הביא דמעות, אומר, הנה, הנה. היהודי הפשוט הזה מבין. אחרי שבוע אמר לו בעל המכולת, אתה יודע למה בכיתי? לא. אדם שאני כל כך מעריך, השתגע. בסוף, אנשים ברחוב פגשו אותו ממול, וזזו הצידה, ומישהו גם. היה הולך עם מישהו ברחוב, חבר, בא יהודי ממול, או חבר מתרחק, זאת אומרת, אני לא איתו. בסוף הוא חשב שהוא מישהו גם. הלך אל רופא. הרופא בדק אותו הרבה. אתה לא משוגע, אתה צודק. ומהיום אני סגן שלך, מקס נורדאו. חשבו שהוא משטורף. זה כאילו בישיבה קמו כמה רמים, אמרו, הגיע הזמן להקים סניף של הישיבה לא יודע איפה, באיראן. כן, כן, כן. לא, כי ישיבות נקים בכל מקום, כן, כן. וגם איפה שיש החיזבאללה, כן, כן. שוב. והנה בסוף, הוא אמר, אם תרצו אין זו אגדה, ידוע.
אחרי 50 שנה. קם. נתתי מתנה מישהו, ראיתי. כזה רואים תמונה של הרצל. אם תראה, כזה פסלון קטן. אם תרצו אין זו אגדה. רצינו, וזה לא אגדה. אבל זה לא יאמן. אנשים כל כך לא האמינו מה שהוא אומר, שהוא כתב רומן בדיוני. איך זה ייראה? שנקרא אלטנוילנד, ארץ ישנה חדשה. תל אביב. וכל מה שהוא הוזה שם, הכל התקיים. חוץ מדבר אחד, תעלת הימים. ובימינו יש גם תעלת הימים, התפלת מי ים. רוב המים במדינה זה התפלת מי ים. הכנרת עלתה, זה משמח מאוד, אבל רוב המים זה התפל. הוא מסיים את הספר. יושבים להם אנשים חשובים, ודנים מי הקים מדינת ישראל. הכלכלן דוקטור בריה, הכסף. זה אומר, הרכבת. זה אומר, הצבא. זה אומר, וזה. הרב הזקן אומר, זה ריבונו של עולם. כזה, ככה מסתיים הספר שלו. אז אולי כל כך כופר. מה? אני רוצה להגיד שיש הרבה דעות כאילו. מה? אולי אומר שיש הרבה דעות. יש הרבה דעות, אבל בזה הוא מסיים. הרב הזקן, מתכוון כנראה לרב מוליבר, לדע. הרב שמואל הזקן, הרב שמואל... ריבונה שלו. ככה, הלכה כבטראי, כזה. עכשיו אנחנו רגילים פה, אבל זה... לא יאמן. לא לחינם הוא מפיח רוח גבורה. נפלאה. משארית זרע בחיריו. במידה ציבורית כוללת ומקפת. שלא הייתה כמוה בכל משך זמן הפיזור והפירוט של ישראל במסירות הנפש לבניין הארץ, לתקומת האומה, להצלת חיי הכלל וה... פרט. בגלות נהיינו פחדנים, אי אפשר להאשים אחרי מה שעבר עלינו. וברחת מכל עלי נידף, וברחת ואין רודף. ולאט לאט חזרה הגבורה, מרד גטו ורשה, גבורה. ידעו שייפלו. מה, 30,000 איש עם כמה אקדחים נגד צבא גרמני? עם טנקים ומטוסים, נמות. אבל נמות כלוחמים, ולא נמות כצאן לטבח. חזה גבורה. הרבה יהודים היו בצבא הרוסי מלחמת העולם הראשונה, למדו גבורה. הפלמ"ח, עולים מרוסיה, גיבורים. היו גם יהודים בצבא הגרמני, בצבא כן הגרמני, מלחמת העולם הראשונה, גם בצבא האמריקאי, גם בצבא הבריטי. גדוד נהגי הפרדות. זה לא מי יודע מה, אבל זה בכל זאת צבא. יש מאמרים של הרב קוק. מאמרי חיזוק לגדוד נהגי הפרדות. דגל נהגי הפרדות, נהגי הפרדות. התחלה, נהגי הפרדות. אריה, קום התנדב לגדוד. האריה,
האריה קום מתנדב אל הגדוד לגדוד האריה האריה קום מתנדב אל הגדוד הגדוד המשך השיר אני לא זוכר שיר מאז חבד הרבה חזרה גבורה נאצי גסטאפו נכנסו לבית של יהודי לעצור אותו היהודי שלף אקדח הרג אותו הגסטאפו בחוץ אמר טוב יותר טוב להרוג את היהודי לא עלה על דעתו שיהודי יעיז להרוג אותו חזרה הגבורה זה נס מפחדנים נעשינו גיבורים זה לא קרה בכל ההיסטוריה יש רק דוגמה אחת מרד עבדים ברומא ספרטקוס טוב הרגו את כולם אבל אחרים לא איזו יצא ממצרים ומצרים רוטפים אחרינו ים סוף שואל רבי אברהם בן עזרא למה פחדנו שיש 60 ריבו צעירים חזקים עם נשק וחמושים יצאו ממצרים תלחמו אי אפשר אומר רבי אברהם בן עזרא פחדנים נעשינו פחדנים מה אתה רוצה זה לא כשל טכני כשל נפשי מלחמת עמלק בחר לך אנשים כמה אנשים אבל היינו פחדנים 40 שנה במדבר רמב"ם מורה נבוכים למען ילמדו גבורה גם עכשיו נעשינו גיבורים מלחמת השחרור גיבורים מלחמת ישראל גם עכשיו מלחמת בעזה גיבורים גיבורים זה נס מן השמיים כתוב כמה פעמים ספר שופטים וזה ותי עליו רוח השם ותסלח עליו רוח השם יפתח, גדעון שמשון תרגום שם רוח גבורתה רוח גבורה מהשם מובא ברדק ברלבג לא זוכר לא לחינם הוא מגלה הוא משכלל את מסרטות התורה לשלמת מערכת עניינה במרחבי שדרות עוסקיה והוגיה של פנימיותה וסתריה לצדדים וגוונים השונים ושל הלכות המקדש וקדשיו והארץ ומצוותיה לביורם ומסעם ומתנם כלומר כתוב בגמרא שאול לא גלי מסכתה דוד גלי מסכתה כלומר דוד ידע גילה את המסכת איזה מסכת המסכת של מלכות ישראל ששאול לא גילה שאול אדם גדול וקדוש וגיבור וכולו רבי יוסף אלבו בספר עיקרים צדיק פרטי לא צדיק כלל ישראלי הוא לא ידע הנהגת עניינים של כלל ישראל דוד צדיק כללי גם פרטי אבל כללי חז"ל אומרים בגמרא שאול חטא באחת והשם לא סלח לו דוד חטא באחת השם סלח לו הוא אומר דוד חטא חטא בת שבע זה חטא פרטי שאול חטא חטא כללי לא חיסל את המלאק לא חיכה לשמואל וכן הלאה
traite le Oumi. À Bafin et Chibraté, Tzadik, un traite. Comme on voit, un traite praté, c'est à ça. Pardon. Toi, David Nénage, c'est ça, tu vois. Zénikra Gilou Yamaserhet. Varsav Gilou Yamaserhet. Kamim, Talmide Chachamim. Ou Megalim et Amaserhet chez les Rets Israël. הלכות בית המקדש, הלכות מלאכים, מצוות להיות בארץ, ועוד ועוד. כמובן, ספר אורות. ספר אורות זה מסילת ישרים של תחיית האומה בארצה. ספר מופלא, ועוד גדולים לפניו, שעסקו בסוגיות האלה. הרב סביר שקלישר, הרב אליהו גודמאכר, אשכנזים, הרב יהודה חי אלקלעי, ספרדים. איך בונים את הכלל? איך בונים ארץ ישראל? יש בארץ חרדים, אנשים יראי שמיים וצדיקים וטובים. הם לא יודעים תורת הכלל. לא יודעים. לאט לאט יודעים, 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 אבל זה לא הנושא שלהם. זה לא... זה ראש אחר. ספר התניה, אין שם תורת הכלל, איך בונים אומה. יש איך בונים את הפרט. גם זה קדוש מאוד. הוא מזכיר כנסת ישראל רק 3 פעמים, אגב, הרב קוק הלך ברגל עם הנזיר לחברון, בדרך דיברו על חבד, כי היה יישוב חבד בחברון. אמר לו הנזיר, נו, דברים מאוד מאוד עליונים, זה כמונו. חייך הרב קוק אמר, אני בונה אומה. אומה זה לא אוסף של יחידים. זה מדע אחר. כמו שמחלקה זה לא אוסף של חיילים. וגדוד זה לא אוסף של מחלקות וכן הלאה. כמו שגוף זה לא אוסף של איברים. אוסף של איברים. זה ניתוח אחר המוות. פה לב פה וזה, צריך לבדוק משהו. זה אורגניזם. שולחן זה אוסף. פה עץ, פה ברזל, מוברג, זה טוב. גוף זה אורגניזם, אומה זה אורגניזם. והנה, הגיע הזמן, קמו גדולי עולם, ומשכלל מסכתות התורה, להשלמת מערכת עניינה. זה השלמה, זה לא במקום. תורת הפרט זה תורת הפרט. יש גם טועים ורואים. החסידות זה תורת הפרט, הרב קוק תורת הכלל. הרב קוק זה לא תורת הפרט. אורות התורה זה לא תורת הפרט. חוץ מהפרק האחרון. אורות התשובה זה לא תורת הפרט. חוץ מהפרק האחרון. אורות זה תורת הכלל. חוץ מפרקים בפנים על הפרט. אורות הקודש, הרוב זה תורת הפרט. אין היה פרק, פרק, פסקה, פסקה, הרי זה לא ספר מסודר, זה לפי סדר הגמרא. גם תורת הפרט, גם תורת הכלל, גם משולב. אמרתי, וגם הרב צודה, תורת הפרט. תורת הכלל ותורת הפרט. ספר אורות, מסילת ישרים של תחיית האומה. הספר הזה, מסילת ישרים של הקמת המדינה. אמנם פה עדיין אין מדינה. המדינה, ועל זה אנחנו בדרך. המדינה מופיעה עמוד סמר זין. אה,
הדיבורים על המדינה. אבל בפועל עמוד קוף למדהי, אני חושב, אבל יש מלחמת השחרור, הנה קוף, עמוד קוף ממלף סיוון תשעת, קלח נם תשעת, בית תמוז תשח ממעמקים, איי איי איי, תשעת זה מלחמת השחרור, המאמר מעמקים זה מה שקרה באלטלנה, אוי ובוי, שירו יהודים על יהודים, היה נורא ביום, אבל זה כבר מלחמת השחרור. קוף קף חט למצוות הארץ זה גם אייר תשח, מלחמת השחרור, שמצווה ללכת לצבא, אמר למצוות הארץ, שיר למעלות תשח, אל משמר עם ישראלי תשח, אוי יש הרבה, את האחרי הדרך מבקש תשח, אמונה תיתנו, צד ייתת, מתחילה מלחמת השחרור. מה אמרה לפני זה? תמימים נהיה בתורה ובארץ, תפשין זין. תמימים נהיה בתורה ובארץ, בארץ הכוונה, עמוד סדי דלת, יש שאלה, האם אפשר לוותר על חלקי ארץ ישראל? שאלה מעניינת. איפה היינו? פסקה האחרונה. לא לחינם הוא לוקח את תופסי התורה, נושא דגלה ורבי צבאותיה ומעלה אותם הנה למקומה. למען הגדילה האדירה, הגדילה והאדירה והחזירה, למכון קיום האמיתי והנסחי, לחיי נחלת הסגולה וקדושתה. כמעט כל תלמידי החכמים היו בגלות. לאט לאט מגיעים לפה. היה צריך רב, היו מביאים אותו מהגלות. הרב קוק בעצמו, היה צריך רב ביפו, הביא אותו מהגלות. היו ישיבות פה, אבל היה עם זה. קם רב אחד אמר, גמרנו. צריך לגדל פה תלמידי חכמים גדולים. פה, תוצרת הארץ. אסף כסף, להקים ישיבה, רב חיים מבריסק, אמר כן, כן, בבית שלי, משרד שלך וכולו. והקים ישיבה, יודעים איזה? שם, ישיבת אורת חיים. ישיבת עטרת ירושלים. זו הישיבה הראשונה. להקים תלמידי חכמים גדולים. אגב, כל הישיבות, ישיבה של אשכנזים, ישיבה של ספרדים. ישיבה ראשונה, אשכנזים וספרדים. גם וגם. יש חוברת, רואים, יושבים, אחד פרצוף אשכנזי, אחד פרצוף ספרדי, כהה, בהיר וזה וזה. ויצאו מהישיבה הרבה תלמידי חכמים. הרב סיודה, הרב אלישיב, הרב ספיסר פרנק, יצאו גאונים, גם היום מה שדבר. 99% של גדולי הדור הם פה. יש גם באמריקה קצת, בסדר, ישיב האוניברסיטה קצת. באנגליה, אני יודע. אתם רואים פסקים של גדולי ישראל בחוץ לארץ. נדיר מאוד. יש תלמידי חכמים גדולים, אבל זה במקרה. הגיעו לפה. לחינם, זה לא לחינם.
צריך לפקוח עיניים. אז רואים את זה. יש שלא רואים. איך כתוב? מי עיוור עבד השם. מי עיוור מלאך יש לך. מי שיהו, כן? רעות רבות ולא תשמור. אז בפירוש שלי, זה הפטרה בראשית, בספר פירוש שלי על הפטרות, לא יודע איפה הוא. אין פירוש על הפטרות. אז זה נכלל בספר, שכחתי שם, דל חרמון על התורה. יש סיפור של סופר גויה. יש כפר קטן משמם, בלילה. יושבים בכיכר, ואחד ממציא סיפורים שלא היו ולא נבראו. היום, כשחזרתי מן העבודה, עברתי על יד הים, ראיתי סירנות מתחוממות מהגלים ומסתרקות. מה עוד? כשעברתי על יד ההר, היה שם קנטור, בעל חיים אגדי, ראש אדם וגוף סוס, הסתכל עליי ונבלע. עוד כשעברתי ביער, היה שם סעיר שניגן בחליל, והחיות רקדו. ים אחד, כשיצא מן העבודה, עבר על יד הים, ראה שלוש סירנות מתרוממות מהים ומסרקות שערותיהם הירוקות במסריקות של זהב. אחר כך הוא עבר על יד ההר, ראה קנטור שהסתכל עליו מעל כתפו ונבלע בסדק בהר. וכשהוא עבר בחורש, היה שם סעיר עול ימים שהרקיד בחלילו את חיות היער. ובאותו ערב שאלו אותו, נו נו נו, מה ראית היום? היום? שום דבר. מבינים? אדם חולם, חושב, מצפה דברים גדולים, וכשזה קורה, הוא לא רואה. זה לחינם? זה במקרה? כל מה שיש. אז הרבי מסאטמר, הוא אומר, זה לא במקרה, אבל זה מעשה שטן. לפחות הוא מודה שזה משהו ניסי, אבל ניסי שטן, וזה חידוש גדול. איפה שמענו? רב גדול, הרבי מסאטמר, אבל הדברים האלה לא מובנים. אז הרב מרדכי ציון כל שבוע היה שואל אותי שאלה על השיטה של סאטמר. הייתי עונה לו שלושה משפטים, אין שם, אין שם, אין שם. מזה הוא כתב ספר שלם, אלון העלה. אני עניתי לו שלוש שורות, הוא פתח כל המקורות. אמנם כתוב בשער שלמה אבינר, ערך הרב מרדכי ציון. זה לצורך מסחר. אתם מבינים בכסף וזה. עכשיו זה בסדר, הוא מפורסם, כותב ספרים עם השם שלו, זה בסדר. אז לא יכירו. טוב, עד כאן סיום מסחרי.